שעת לשמה יש שיעור מספר 6. נושא על כימיה. ומיהן אומר הרבה שהבטיח ולוקים יביאו ביטחוינו לפנו יסס ליבוי מעניון היו אוילום וליחד לבובוי לעניון היו אבוידו. אחד שהוא מתחזק בביטוחנו, אז הביטוחן יביא אותו שיוכל לפנות את הלב מעניינים הגשמיים של אוילום הזה, כמובן לפי הדרגות כמה שהוא מתחזק, יהיה לו פחות השקעות בעניון עם הגשמים באוילום הזה, הוא יצטרך לסדר פחות עניינים, במילא יהיה יותר זמן לעניון היו אבוידו לדברים רוחניים. צריכים לעצור כאן לרגע, ולהתייחס למשפט הזה שעכשיו שומעים כאן מרבינו. הרבי מבטיח כאן הבטחה גדולה ומתנה טובה שזה שווה כל הון שבאוילום. רק בגלל זה כבר כדאי מאוד להשקיע כוחות אדירים וללמוד תמיד את שער הביטוח הזה, דהיינו. הבטיח בבוירי יסבורך יביאו ביטחוינו, הוא אומר, הביטוח שלו ייתן לו כוח לפנות את הלב מעניון האוילום הזה, שכל מה שמתחזקים יותר ויותר במצוות הביטוח, מסתדרים לו כל מיני צרכים גשמיים שהוא צריך לבית. אם לא היה מתחזק בביטוחן, היה צריך לעמול ולהתעסק ולצאת לרחובות הרבה יותר, ולסדר ענייני הבית הגשמיים, ולהיות מוטרד עם עוד הרבה הרבה אנשים. ואז כמובן, כמשהו יותר בחוץ ועוד מתרבים הניסיונות המכשולים, ויש צער באמצע היום, באמצע כל התריכות האלו, והקרח כמעט מוכרח, ותמיד הוא עם כאבים גופניים ונפשיים, עם ניסיונות קשים, שהיצר מפיל אותו כדי לעבור לפעמים חז ושולם על דברים של דאורייתא ודרבנן, והטרדות כל כך מרובים עד שמתעייפים ושואלים, ריבונו של עולם, מה דמוסי, כל הטרחות האלו, כי הרי ברגע שהוא לא לומד, הוא לא ידע מהנושא של אמון וביטחון, אז כל דבר שהוא צריך לסדר, אז הוא עושה השתדלס. הוא מתקשר פעם אחת, הוא פעם שנייה, ועשרה פעמים, והוא משאיר עוד פעם את הקולי, והוא מחפש אותו, והוא שולח שליחים, למה אתה לא עונה לי? אז הוא הולך ומחליף מישהו אחר, ויש לו תרחות פשוט, הוא מכפיל את עצמו עשרות פעמים, עד שהוא מסדר את העניין, כי הוא מרגיש שהוא חייב לסדר את זה, על הצד הזה, ומילא, אז יש לו הרבה תרחות, ועד שהוא כבר פוגש אותו, אז הוא כועס עליו, ואם הוא לא פוגש אותו רק בשבת, אז אין לו ברירה, באמצע התפילה, תקף הוא יברח, אז הוא מדבר כבר איתו בשבת עניינים של חויל, מסתבך ועוד ועוד ועוד, והתרחות מרובות, אז מה משויים בנוירו? אז שעות הוא זורק סתם לחינם. אדם שהוא עוצר, עוצר מנתו, והוא מתחיל להתחזק גם לביטוחנו, אז הוא יכול לחסוך עשרות שעות של עבודה, סתם. מתקשר פעם אחת, עושה איזה השתדלס, אומר רבינו שלום, אני את שלי עשיתי, עשיתי ושלחתי, כבר הודעתי לו, אם יהיה נגזר מן השמיים שאני צריך את הדבר הזה, הוא כבר ישמע את הקולי, הוא יודע שחיפשתי אותו, יש לו עכשיו זמן להגיד תהילים, ללמוד עוד משהו בביטוחן, ומילא אז יוצא שהוא חסך הרבה שעות, יש לו יותר זמן לנפש שלו, לנשמה שלו, הוא מבקש לשם, ריבונו של עולם, חזקני ואמצני ותסייני בסייעתא דשמיא, ללמוד ולהתחזק עוד בכל יום, בכל עשר, בכל שור, בביטוחן, ולדעת ולהרגיש שהבוירי זבורך לבדוי, הוא הבוירי, הוא אומר, אתה נעימה מן הראשון, הוא לבדוי אוסו, הוא לבדוי אויס, הוא לבדוי יח, לכל המסים, הכל לטויבו, הוא משגיח עליה השגוחי פרוטיס, ומילא על כל פרט ופרט שיודע שהשם משגיח עליו, אז כשהתקשרתי אליו ועשיתי את ההשתדלס, השם כבר ידע שהוא לא יענה לי, הוא מנסה אותי, וזהו זה, הוא עוצר, הוא פשוט הרוויח זמן, חסך כאבים וכעס, חסך צרות, חסך בלגנים, האדם הכי מאושר. רואים בחוש שהרבה צרכי הבית מסתדרים לבד, השם כבר עוזר לו, שיהיה לו פחות עבודה, פחות לסדר עניינים. הרבה שלוחים למוקרים, הרבה יופנים למוקרים, הרבה דרכים למוקרים. זה הקטע הראשון שכבר אומר. אז אומר לך, אומר לנו, מי שלומד את השער הביטוחן, שאם תלמד בזה, אז ויהי את דוימה במנוחה סנשו ורוי חב ליבוי, ומיודה גוסוי לעניון היולומוי לבעל אלכימיה. אז תהיה כל כך מאושר, יהיה לך מנוחה סנפש, רוחב לב, ומעט דאגות לסדר עניינים גשמיים, תוכל להיות מאושר כמו השכן שלך בעל אלכימיה. מה זה הבעל אלכימיה? הוא זייפן, אומן שהוא מרמה אנשים,
יודע להפוך הכסף לזהב, הנחושת והבדיל לכסף על ידי חוכמה ומעשה. והיפן מלפני 1,000 שנה, שהוא רוצה ללמד, הוא לקח נושא אחד שבזמנו זה היה משהו שאפשר לעשות הרבה כסף על ידי זיוף ורמאות, דיני בזדס לרמות אנשים, תכשיטים שזה לא נכון, היום יש גם כן כאלו, אבל יש חנות שיודעים לפני זה, שקונים תכשיט של 500 שקל, ואם זה היה זהב, היה 5,000 שקל. אבל פעם כנראה היה, הוא רצה לקח נושא אחד, ומזה נלמד לכל החיים שלנו, בכל דבר שיש בזה משהו זיוף ורמאות, להשוות לכאן, האם זה כדאי. הבעל אלכימי הזה, הוא חי חיים של עשירים. למה? יש לו הרבה מיליונים. משקיע קצת, והתוצאות הן הרבה. יושב לו בן אדם, רוצה להתחזק בביטוח, והוא מקנה בשכן שלו. השכן שלו עושה את הכסף. לכאורה, הוא הכי מאושר. אז אחי בסלבוביץ חייב לחזק אותנו ולהגיד, ידידינו היוקור, אתה יכול להיות מאושר עם ביטוח, כמו השכן שלך שהוא מאושר, כשהוא עובד בזיוף ורמאות, שאתה חושב שהוא מאושר, תוכל להיות כמוהו. אחרי רגע הוא אומר לי, רגע, ואוי, כי הביטח בלויקים יש לו אולוב איסרין בעשור הדבורים. לא רק שתהיה דומה לשכן שלך, אלא תוכל לעלות 10 דרגות יותר מעליו, שתהיה מאושר ב10 דרגות יותר מעליו. יש כאן קושייה אדירה. כשהחייב סלבוביץ כתב בהתחלה שאני יכול להיות דומה לשכן שלי, ואחרי רגע הוא אומר לי, לא רק דומה, 10 דרגות יותר מעליו, אז למה הוא כתב לי בריש שאני אהיה דומה אליו? מי הריש עד הסיפה, זה כרחוק מזרח למערו, כמשמיים ואורץ, יהיה דומה ויהיה 10 דרגות יותר ממנו, זה קיצוניות, אז למה הוא כתב ככה? התורה היא, אחרי בסלבוביס נקרא רויפי נפש, כך קורא לו הסיפה בני ססור. הוא ידע שהבן אדם לא מקבל קיצוניות. שמעתי מהרב החסיד רבי ישראל פנסטר, ראש ישיבת בלז לשעבר, שהוא מניצולי שואה, הוא היה מילדי טהרן, שהרב מפונוביץ', איתו הוא בנה את הישיבת פונוביץ', שהוא היה מתלמידים הראשונים. אז הוא אמר לחבר סלבוביץ' לפני הרבה שנים, הוא אמר שהוא שמע מחצי כאן המשגיח של פונוביץ', הוא אמר, יש 3 שמכירים מצוין 1000% את היצר הרע. מי זה? א', הקדוש ברוך הוא, שהוא יצר את היצר הרע. השני זה יצרור בעצמו, הוא מכיר את עצמו טוב, והשלישי זה בעל חויבס הלבובויס, הוא מכיר בציין את היצרור. כך אמר רב חצק לוינשטיין שקיבל במסורת המשפט הזה. אז החויבס הלבובויס יודע שאם הוא ילך בקיצוניות לא נקבל את זה. אני אגיד לבן אדם, שמע, לא, אל תתאחס לשכן שלך, אתה יכול להיות ב10 דרגות הרבה יותר ממנו, אדם לא יקבל את זה. זה קיצוניות. מה הוא עושה? הוא אומר בהתחלה, לא, אתה יכול להיות, יש חומר בשבילך שאתה יכול להיות מאושר כמו השכן שלך. עכשיו יחשוב בן אדם, רגע, להיות כמו השכן שלי? אז אני רוצה להיות, הוא גם להיות מאושר וגם שיהיה לי מיליונים בצד. ואז הוא אומר לי, לא, אתה יכול לעלות מעליו 10 דרגות, עשורו ישרוינו, כך הוא קורא לו. ומיד נתחיל בראשון, שבעל הכימיה, הוא אומר דבר ראשון, צריך לדברים מיוחדים לעבודה שלו, שבלי החומר גלם הזה לא יוכל לעשות שום דבר. ואם יש איזה פקק באונייה שלא הגיע הסחורה, ולא כל פעם זה נמצא בכל מוקם ובכל זמן, זהו זה, יש מעצור, אין לו עכשיו עבודה. הוא מוגבל בעבודה שלו דווקא לחומר הזה. אבל והביטח ולויקים, כל פעם הוא אומר ההבדל בינו לבינו. מי שמתחזק בביטוחן, אין כזה מושג שאני מוגבל באיזו עבודה מסוימת. אין כזה מושג שאני מוגבל וכפוף לתנאים רק לדבר הזה. פעם כאן ופעם כאן. תרפוי מובטח מכל סיבו, מסיבו ישראלום. הרבה שלוחים למוקרים, הרבה יפנים למוקרים, הרבה דוחים למוקרים. נסגר המפעל הזה, נסגר המוסד הזה. כאן אין כבר מקור לפרנסה. בסדר, מה די יויב חי, יויב מזויני, השם ישלחי, במקור אחר הוא רגוע. כמו שכתוב בפרשת חנון. למען הידיע חוקי לאוי על הלחם לבטוי יחיה הודום כי על כל מויצו פי השם יחיה הודום כל דבר שיש מויצו פי השם שיש מאושר זה חותמת מהשם זה מויצו פי השם יחיה הודום יש כבר מקור שמאיפה שהאדם יחיה
כי הסיבויס אינו נבצורס ממנו בכל איש ובכל מוקרים, לא חסר לקדש ברוך הוא לתת אמצעי פרנסה מאיפה שיהיה לו ההכנסות. אז הוא מדבר כאן כמה דוגמאות, בריכות, מי שמסתכל במלוכים א', פרק ת', הסיפור עם אליהו עם העורבים, עם האיש האלמונו ורוגס רצופים מצפח הסמיים, או עבדיו עם הנביאים, והוא ממשיך ואומר, כפיר עם ראשו ורעיבו, הכפיר האריה הצעיר יכול להסתובב בעס ומחכה לטרס כדי להיות טבע, או בבדוי שהשם לא יחסרו כל טוב, יש לו כל טוב סלו. עוד פוסות בתהילים שאומרים בברכת המזון, ירו השם כדוי שוב, כי אין מחסור לריוב. ירו, הוא ממליץ להיות מהקבוצה של אנשים של ירו, זה משהו פנימי בלב להיות ירו. הוא אומר, זה מומלץ, כדוי שוב, כלל ישראל שכל אחד נכנס בקבוצה של הכדוי שוב, הוא ממליץ להיות מהירו. למה? כי אין מחסור לריוב, אחד שהוא ירו, יש לו פנימי, יש בלב, לומד את שעה בתוכן, אז האיש הזה אין מחסור לריו, מומלט מאוד, וירוצים לפנבין ישו בשמיים, שנזכה להסחזק תומד באמונו ובתוכן, ונסבורך בכל הברוכויז, בכל טוב סלו, ונאמר אומן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-369-6766.